מי שציפה לאווירה של פסטיבל רגי בכנס הקנאטק, כנס טכנולוגיות הקנאביס שנערך בתל אביב השבוע, היה עשוי להתאכזב. אם יש דרך להגדיר את האירוע, הרי שהיא מצריכה שימוש בשם התואר סחים, כדי לאפיין את המשתתפים. למעט שניים-שלושה אורחים, שהסיגריות שהחזיקו בידיהם הדיפו ריח חשוד, את הכנס בין שלושת הימים גדשו בעיקר מאות יזמים מישראל ומחול, המבקשים ליטול חלק בהזדמנויות הכלכליות שמזמן הענף המתפתח. פיתחנו פלטפורמה ייחודית להשבחה של קנאביס לפי מטרה ספציפית. המגדל יכול לבוא להגיד לי, תכין לי זן שיש בו ככה וככה קנאבינואידים, עמיד למחלה כזאת, ושייתן לי יבול של ככה וככה למטר. אנחנו באים אליו, מטמיעים אצלו את הטכנולוגיה שלנו, וביחד עושים פיתוח של הזן הזה. אפשר לעסוק באמת בגידול מסחרי או פיתוח מדעי של קנאביס ועדיין להיות נגד תרבות הפנאי שנלווית לצמח? אפשר להיות. הפוקוס שלנו דווקא מתמקד גם בפנאי וגם בקנאביס רפואי. אנחנו כמובן פנאי, אנחנו לא מתעסקים עם זה בארץ, כי כאן זה לא חוקי, אבל יש מדינות אמריקאיות אחרות, עוד מעט קנדה תעבור לגליזציה, אז השוק הזה גדל מאוד מאוד מהר, והצפי הוא באמת שעד שנת 2020 רוב השוק יתבסס על פנאי ולא על רפואי. Cannabis, we estimate, is a $150 to $200 billion industry globally. With cannabis, there's not a market acceptance risk. People will buy this product. There's not a technology or engineering risk like there is with, you know, software. There's really a regulatory risk in different markets around the world. And so that's why it's difficult to raise capital. But if you do it in a smart way with a professional team, there's an enormous opportunity to generate meaningful financial returns, but also social returns. האורחים שהגיעו לכאן מרחבי העולם משבחים את ישראל כמרכז חדשנות בחקר הקנאביס, ומצפים שאת התפקיד שלקחה על עצמה ארץ הקודש בסצנת הסטארט-אפים, היא תיטול על עצמה גם בענף הירוק מכולם. I'm hoping that within the next 10, 15, 20 years that Israel and other countries around the world decriminalize cannabis and really recognize its medical benefits and perhaps allow the recreational market to support further research and studies and development of derivative products from the plant we know is so medically beneficial. כשאתה נמצא כאן ורואה את העניין העצום שמעורר חקר הקנאביס הישראלי, קשה שלא לשאול מדוע הממשל המקומי לא מזהה את הפוטנציאל ומקל ברגולציה המושטת על התעשייה המקומית הנמצאת בחיתוליה. אנחנו כבר כמה שנים עוברים משבר קשה בחקלאות בערבה, ואנחנו כל הזמן מחפשים דברים חדשים שאפשר להתפתח איתם. התחום של הקנאביס הרפואי נראה מאוד מאוד מבטיח ומאוד מתפתח, ויש לנו הרבה יתרונות בערבה גידוליים. אנחנו עדיין לא יכולים לגדל, כי התחום הזה מוגבל למספר מגדלים בארץ. ברגע שזה ייפתח, אנחנו נוכל להתחיל לגדל, שהמחסום השני הוא בעצם המחסום היצוא. המדינה עדיין לא מוכנה לייצא את הקנאביס הרפואי, וזה מחסום שאנחנו צריכים לעבור אותו, ומנסים לעבוד על זה.